שלום לכולם. אז חשבתי לעשות סרטון קצר לתרגל איתכם איך אנחנו בעצם מקבלים את המציאות. אני חושב שהדבר הכי קשה בתקופה האחרונה זה שאנחנו לא מסוגלים לקבל שזאת המציאות החדשה שאנחנו נמצאים בה, לא מסוגלים לקבל את מה שקרה, ואני אתרגל איתכם שנייה את שיטת סדונה. זה פשוט סט של שאלות מאוד פשוטות, פשוט נתחיל. אז תהיו בחדר, תסגרו אפילו את האור, בלי רעשים. אם אתם צופים בי דרך מחשב או טלוויזיה, אז תהיו בלי הפלאפון, שהוא אפילו לא יהיה בחדר. תקחו כמה נשימות. תעצמו את העיניים. שאלו את עצמכם, האם אני יכול לתת למציאות להיות כפי שהיא? תענו לעצמכם כן. האם אני מסכים לתת למציאות להיות כפי שהיא? התשובה היא כן. תגידו לעצמכם כן. האם אני אתן לעצמי, האם אני אתן למציאות להיות כפי שהיא? התשובה היא כן. ובסוף תשאלו לעצמכם, מתי אני אתן למציאות להיות כפי שהיא? והתשובה היא עכשיו. בואו אנחנו נעשה את זה מההתחלה עד הסוף, ואתם תענו על השאלות לפי התשובות שאמרתי. נעשה את זה 3 פעמים, אז אנחנו נעשה עוד איזה כמה אלמנטים. האם אני יכול לתת למציאות להיות כפי שהיא? כן. האם אני מסכים לתת למציאות להיות כפי שהיא לפחות לעכשיו? כן. האם אני אתן למציאות לפחות לעכשיו להיות כמו שהיא? כן. מתי? עכשיו. נעשה את זה עוד פעם. האם אני יכול לתת למציאות להיות כפי שהיא? כן. האם אני מסכים לתת למציאות להיות כפי שהיא לפחות לעכשיו? כן. האם אני אתן למציאות להיות כפי שהיא לפחות לעכשיו? כן. אם כן, אז מתי? עכשיו. פעם שלישית ואחרונה. האם אני יכול לתת למציאות להיות כפי שהיא? כן. האם אני מסכים לתת למציאות להיות כפי שהיא? כן. האם אני אתן למציאות להיות כפי שהיא? כן. אם ככה, מתי? עכשיו. מה שעשינו עכשיו זה טכניקה מאוד פשוטה של שיטת סדונה. אחרי שעשיתם את זה 3 פעמים ואפילו יותר, ואפילו הרגשתם איזושהי הקלה, תשאלו את עצמכם לא רק על מציאות, אלא על 2 אלמנטים של רצונות. רצון לשליטה, רצון לביטחון. אז במקום לתת למציאות להיות כפי שהיא, האם אני יכול לשחרר את הרצון לשליטה? האם אני יכול לשחרר את הרצון לביטחון? כל רצון בנפרד 3 פעמים. וזה חלק, העזרה הראשונה שאתם יכולים לתת לעצמכם. אז תנסו. אם זה עובד לכם, עוזר לכם, מקל עליכם, תכתבו לי איך שאתם רוצים. וזהו, שלווה נפשית עד כמה שאפשר. באהבה.